עליהם לעמוד לצד ישראל. הבחירה מעולם לא הייתה ברורה יותר. בין העריצות לחופש, בין הברכה לקללה. בערב ראש השנה, אני אומר לכם אזרחי ישראל. נתניהו יעلن فشل الهجوم الإيراني ويتوعدها بدفع الثمن. נעשה כל מה שצריך כדי להמשיך מגמה. ובראשם החזרת כל חטופינו ולהבטיח את קיומנו ועתידנו. ונאמן וג'ודנה ומסתקבלנה. אזרחי ישראל, בפתח דבריי, כבדת אקואלי נרצחי הפיגוע הנפשע ביפו ויכולי החלמה שלמה גם מאחורי הפיגוע הזה יש יד מכוונת ורצחנית הערב איראן שוב תקפה את ישראל במאות ימים היא סוכלה בזכות מערך ההגנה האווירי של ישראל ובפדל התפעת הג'וויה הישראליה על ההישג המרשים استطعنا ان نتصدى ونحقق هذا الانجاز المثير للاعجاب החיות שגיליתם אתם אזרחי ישראל ואני والمسؤوليه ايضا التي ابلتموها كمواطنين اسرائيليين بالالتزام بالتعليمات ايران اخطات ערב טעות גדולה והיא תשלם על ايران اخطات الليله خطا كبير وستدفع ثمنه